העולם מוכן לגאולה, וכל מה שנדרש מצידנו זה רק לפרסם את העניין, להיות חדורים בנקודה המיוחדת. אני אספר אפיזודה קטנה. הגעתי הבוקר מנתניה, מיכל התרבות, הייתה לנו ישיבה עם צוות ההיכל, בעוד שבוע יש בעיר את חגיגות עד אלוידה, אלפים אלפים, קרוב ל-100 אלף איש באים להסתכל בצעדה ענקית של בתי הספר ושל כל הארגונים בעיר, וזכיתי ויש לנו קשר עם ראש העירייה, ואמרתי לראש העיר, אולי נשלב באותה חגיגה את הטנק ואת אופנועי הגאולה, אנחנו נשמע להם בהמשך, נשלב 6 אופנועי גאולה וטנק בתוך החגיגות. כמובן שהתייעצנו עם הרבנים והמשפיעים שלנו איך לעשות את זה, על מנת שזה יהיה באופן צנוע, כי זה חגיגות של עד אלוידה, חגיגות של העירייה, אז הם הורו לנו להיות המאספים של אותה צעדה. ואנחנו יושבים באמת עם הנהלת היכל התרבות, ואומרים להם שאנחנו רוצים לעשות כך וכך, וראש העיר אפילו נתנה את ברכתה, ואז קמה המפיקה ואומרת, לא, לא ייתכן, קודם כל אנחנו עומדים שבוע מראש, אנחנו כבר חודשיים עובדים על החגיגה הזו, לא ייתכן פתאום להכניס טנק של חב"ד ואופנועים צהובים ופה ושם, ולא, ואם כן תיכנסו בלי שירי פורים וזה. אחרי איזה 20 דקות של דיונים, קם מנכ״ל היכל התרבות ואומר, מה הבעיה? מתי נגמרת החגיגה? אומרים לו, בשעה 13:00 בול נגמרת החגיגה, הכבישים נפתחים והתנועה זורמת. ואז הוא קיבל החלטה של רגע, דיבר באותו רגע עם האחראים, והחליטו שבשעה 13:00 נסגרת החגיגה של עד אלוידה, הכביש לא ייסגר, הכביש ייסגר בשעה 14:00, ובמשך כשעה האופנועים והטנק עם ריקודים ודגלים ושירים וחסידים יוכלו לצעוד לבד בכל העיר, שהעיר תהיה סגורה ומסוגרת לכבוד המלך המשיח. אז זה, כשהולכים עם הנקודה, כולם מקבלים את זה. אנחנו שמענו מקודם נס מיוחד, וברוך השם, אנחנו בדור מיוחד שהניסים, המופתים, מתגלגלים, איך אומרים, שאפילו לא מרימים אותם מתחת לשולחן. אז נמצא איתנו כאן מנהל אתר אגרות קודש, אתר שכל כולו מכיל ניסים ומופתים מהרבי מלך המשיח, הרב שלום לוגוב מכפר חב"ד. בוא תסביר לנו איך מכפר חב"ד יוצאים ניסים לכל העולם. חי אדוננו מורנו רבנו מלך המשיח לעולם ועד. אני רוצה לספר על הנס שהיה ביום שישי עם חבר שלי, ידיד שלי, שמעון, שהוא כמה שנים גר בבת ים קודם ועבר לתל אביב. הוא עדיין אין לו זקן, אין לו כובע, אבל הוא כל דבר שיש לו בעיה הוא כותב לרבי מלך המשיח. אז ביום שישי בשעה בערך 12:00 מתקשר אליי ושומע קול כזה מבועל, אומר לי, דחוף עזרה שלך שתסביר לי מה הרבי עונה לי. אמרתי, מה קרה, מה הבעיה? זה לא מסביר כלום, אומר משהו עם הבריאות. אוקיי, עכשיו הוא דובר רוסית והמכתב שהוא קיבל הוא מתורגם לרוסית, ובכל זאת הוא רצה להבין מה כתוב שם. אז אני פותח את המכתב, זה כרך חף עמוד ח', כתוב שם בהתחלה, במענה למכתבו מערב יום הקדוש. עכשיו זה הכוונה על יום כיפור. אמרתי לו, יש פה רמז, ערב שבת, השבת זה גם שבת, יום קדוש, אז זה גם ערב שבת. בהמשך כתוב, בעת רצון נזכרו עוד הפעם על הציון, ויש מזכיר על ההוראה של רבותינו שהם תמיד קיימים, טראכט גוט וזיין גוט, תחשוב טוב יהיה טוב. אז אני מסביר לו שכאילו אתה צריך לחשוב טוב יהיה טוב, יש לך איזה בעיה,
אני לא יודע עדיין מה הבעיה, אבל אמרתי לך, אמרתי לו, כאילו, תחשוב, טוב, הכל יהיה בסדר. ובהמשך כתוב, צריך להפיץ תורת השם בכל מקום שידו מגעת. ובשביל זה צריך להיות גוף בריא ושלם, שזה מדרכי השם. אז הבנתי שיש פה איזה קשר לבריאות, אבל עדיין לא יודע מה הבעיה שלו. והסברתי לו שבעצם הוא צריך להיות, להפיץ יהדות. אז הוא אמר, באמת נכון, זה החלטה שהוא לקח, כי אחרי כמה, הרבה זמן הוא לא עשה את זה. לפני שהוא כתב, הוא לקח את החלטה הזאת. ואמרתי לו, בהמשך גם כתוב שם על הלימוד אגדה. הוא ככה שאל, עדיין לא הסביר לי מה זה, אבל כאילו עברנו על זה, כי כתוב שאמר ארטלר במר, שבאגדה יש הרבה סודות. וזהו, ככה נגמרה השיחה, ובצהריים ביום שישי. עכשיו, עברו איזה שעתיים, אני חשבתי משהו שפה חסר פה משהו, כאילו אני קודם כל רציתי לדעת מה קרה לו, הוא לא סיפר לי, והרגשתי שלא לא אמרתי לו משהו צריך, לא מספיק אמרתי לו משהו. והוא שאל אותי גם, בזמן שהסברתי לו, אמר לי, אם יש שם משהו על הרפואה שלמה. אמרתי, אין רפואה שלמה, לא כתוב דבר כזה, כתוב אזכיר הציון, שצריך להיות בריא ולחשוב טוב. בסדר. אחר כך אני ישבתי לתרגם איזה מכתב, ושם במכתב היה בדיוק כתוב רפואה שלמה. ואז נפל לי הסימון, אמרתי, כאילו, אני צריך, יודע מה אני צריך להגיד לו בעצם. מתקשר לו עוד פעם, כבר עברו איזה שעתיים, זה כבר היה איזה שעה לפני שבת. מתקשר עליו, ואומר לו, תשמע, אני חייב להגיד לך עוד משהו, אני שכחתי להגיד לך בעצם, שרפואה שלמה אומרים למישהו שהוא חולה. אז הוא צריך רפואה שלמה. מישהו בריא, לא אומרים לו רפואה שלמה, פשוט אתה בריא, אתה לא צריך את זה בכלל. אומרים לך בשורות טובות, אומרים דברים כאלה, אבל לא רפואה שלמה, לא צריך. אז הוא אומר, אתה יודע איפה אני עכשיו נמצא? אמרתי, מה, איפה אתה יכול להיות? אתה יכול להיות במטבח או במקווה, שעה לפני שבת. הוא אומר, אני עכשיו יוצא מהרופא. שתי דקות יצאתי מהרופא. אמרתי, איזה רופא, מה קרה לך? אז הוא מתחיל לספר לי מה קרה לו. בבוקר, אשתו אומרת לו, תשמע, יש לך איזה קטם בראש. קטם בראש, מה... לא צריך להתרגש מזה יותר מדי. עכשיו, הוא רוצה לדעת מה זה הקטם הזה, למה? כי הוא עובד, בכמה שנים עובד באיזושהי חברה, שהיא מביאה אנשים מחוץ לארץ, מרוסיה בעיקר, להתרפות בארץ. ואז הוא מכיר כל מיני מחלות, לפי סימנים שהם שולחים לו תמונות, ואז הוא נותן את זה לרופא, ורופא בעצם אומר את ה... מה צריך להיות, כאילו, מה לעשות עם זה בכלל, ללכת לרופא, לא ללכת, והוא מתרגם להם וכו'. ואז הוא מכיר כל מיני סימנים של כתמים. ואז הוא רוצה לדעת מה הקטם, הוא לא יכול לראות את עצמו. אז היא מצלמת אותו במצלמה, הוא מסתכל על התמונה. מסתכל על התמונה, כמעט מתעלף. זה קטם מאוד חשוד. כך הוא חושב. עכשיו, חשוד בבחינה שזה מסוכן לחיים, חס ושלום. מה לעשות? אז קודם כל כותב לרבה, מקבל את התשובה הזאת, ואחר כך חושב מה לעשות עכשיו. מה... יש לו רופא הידיד שלו, שהוא בעצם תמיד מתייעץ איתו, ואז הוא מתקשר אליו, מספר לו את זה. הרופא אומר לו, תשלח לי את התמונה בוואטסאפ. הוא שולח לו תמונה, הרופא מתקשר בחזרה ואומר, תבוא מיד אליי. לפני שבת, שעה לפני שבת כמעט. עכשיו, הוא כבר נלחץ יותר, כי בעצם הוא בעצמו, הוא לא רופא, הוא יכול לדעת שזה משהו לא בסדר, אבל רופא הוא כן יודע. ולפי התמונות הוא כבר לא פעם אחד, הוא כבר הרבה פעמים אמר לו שלפי התמונה הזאת הוא לא צריך לעשות כלום, או מישהו אחר צריך ללכת לעשות משהו, ואם הוא אומר לו, תבוא אליי עכשיו דחוף, אז בטח יש פה משהו, יש איזו בעיה. ואז הוא מגיע לרופא, הרופא מסתכל עליו, אומר לו, תשמע, הכל בסדר, אתה בריא. לך הביתה. ואז אני מתקשר לה בדיוק אחרי שהוא יוצא מהרופא, מתחיל לספר לכל הסיפור הזה, אומר לי, תשמע, זה משהו לא נורמלי, לא יודע איך זכיתי כזה נס. אני חשדתי שיש בעיה, בסדר. אני לא מומחה כזה, אבל רופא הוא מומחה. עכשיו, עד שהגעתי לרופא, בעצם הכל התהפך פה. הקטם זה כבר קטם רגיל סטנדר. לא מסוכן לשום דבר. עכשיו, אומר, מה, התחיל לספר לי כל מיני פרטים על משהו, החלטות טובות שהוא לקח וזה. אומר, אגדה, יש פה, רב מזכיר עניין של אגדה. אז הוא אומר, אגדה זה דבר שקירב אותי ליהדות. שפעם ראשונה שהוא הלך לאיזשהו שיעור, שם אמרו, זה משהו מהאגדה, איזשהו נושא שנשמע לו מוזר מאוד, שלא האמין בזה. התחיל לשאול שאלות, ואז בסוף, ככה התחיל להתקרב לאט לאט, דרך האגדה. עכשיו, אחרי זה הוא כבר קנה
ספר, איזושהי אגדה, והתחיל ללמוד את זה עכשיו. בעצם, אני רואה פה משהו פה, כאילו ממש פלא גדול, כי בעצם, אם בן אדם לא פונה לרבי, מה יכול להיות לו? כאילו, לא, אי אפשר לדעת, כאילו, יש כאלה סימנים, סימנים מאוד מסוכנים, ואז בעצם הוא רק כותב, מקבל לא רפואה שלמה, אלא רק להזכיר לציון ותחשוב טוב יהיה טוב, ואז הוא ככה חושב, ובאמת נהיה טוב, ואז עכשיו הוא מבסוט, הוא כבר מוכן, אפילו בהתחלה הוא לא רצה לשלוח לי את התמונה של הכתם הזה בשביל סתם סקרנות, עכשיו הוא כבר עברו כמה ימים, הוא אמר, אין לי בעיה, אני יכול לשלוח לך, הכל בסדר, אין שום עניין של דאגה. אז זה ככה אחד מהניסים שהיה לאחרונה, היא עוד כמה ניסים קטנים שבעצם אפשר לספר אותם בכמה משפטים אם אפשר. היה לפני איזה שבוע בחורה אחת כתבה לי מרוסיה מאוקראינה לתרגם למכתב. עכשיו מכתב כולו ביידיש, רק איזה שתי שורות מכתב הבא מתחיל בעברית. עכשיו אמרתי לה, אני לא, בינתיים לא יכול לתרגם, זה ייקח זמן, תחכי קצת, בסדר? אמרתי, מחכה. אז עברו עוד כמה ימים, אמרתי, תשמע, אני לא מצליח פשוט לתרגם, זה ייקח עוד הרבה זמן, בסדר? אז אמרתי, אבל זה מאוד דחוף לי, חשוב לי, אז אני מוכנה לחכות. ואז היא כותבת לי ככה דרך אגב, ששם צריך להיות ברכה על החתונה. אמרתי, מאיפה את יודעת מה כתוב שם? כאילו, היא לא מבינה מה שכתוב שם, אני עוד לא הסתכלתי, כאילו, מה זה חתונה, איזה חתונה? אז אומרת שהיא עכשיו עשתה שידוך וצריכה להתחתן ורצתה ברכה לחתונה. אמרתי, טוב, אני מסתכל שתי שורות בעברית, מה שכתוב שם, כתוב במענה על ההודעה על חתונה של נכדה, שיהיה מזל טוב ופסח כשר ושמח. אז אמרתי לה את זה, אז אמרה, נכון, זה ממש לפני פסח תהיה חתונה. ככה ממש אנשים כל כך בטוחים, יודעים שהם מקבלים תשובה, שפשוט יודעים שמה שיהיה, אפילו שאני לא אסתכל, והם בעצמם לא ראו את התשובה, אבל כבר יודעים מה יש שם. עוד משהו קטן היה עדיין זה בתהליכים, זה עוד לא נגמר הסיפור. היו שם עכשיו מהפכה באוקראינה, והיה שם איזה משפחה, שני אחים צעירים, שהם נפצעו קשה מאוד, והביאו אותם לארץ, ו... יש שם באוקראינה יש איזה בחור אחד שהוא בנוח, שומר שם מצוות, והוא בעצם ידיד שלהם, והם יתומים, אבל הוא חושב שהם יהודים, והם כנראה יהודים, והוא מנסה להשפיע אם הם לא רצו. עכשיו אמר שהם שתיים הגיעו עכשיו לארץ. עכשיו לפני שהם הגיעו, כאילו בזמן הזה הוא בעצם כתב, גם בגרות קודש, כתב מכתב לבקש מהם ברכה. האחד מהם מאוד פצוע, חזק והיה מאוד... אחד יותר קל, וזה שפצוע חזק, הוא היה בן 17, אז הוא אומר שהוא קיבל מכתב עכשיו, היום הוא כתב לי, שרבי כותב לו לבחור בן 17 שהתחזק בתורה. עכשיו אפשר לבקר אותו אולי בתרפואה, ולראות מה התקדם העניין הזה, יכול להיות שהם שלושה אחים שהם יכולים להתקרב ליהדות. טוב, אז אנחנו רואים ניסים, צריכים להודות על הניסים, חי אדוננו מורנו רבנו מלך המשיח לעולם ועד.